אדם לא אמור לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך פחד, צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך אהבה, צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, צריך עירה ופחד, צריך שניהם, צריך לעבוד אותו גם בדחילו ורוחים. הפחד זה הפחד מהדר גאונו, מגדולת השם, וזה צריכה להיות העבודה שלנו. אשרי אותו אדם שבאמת לוקח את הדברים הללו ומבין שלהמליך את הקדוש ברוך הוא, זה אומר גם דברים שאני מאוד רוצה אותם, אם השם לא רוצה אותם אני מעיף אותם מעליי. הקדוש ברוך הוא אומר טלוויזיה זה דבר נורא, לא תביא תועבה אל ביתך, אני מעיף אותה החוצה. כמובן זה בהסכמה עם האישה, בהבנה, לאט לאט, לא חוזרים בתשובה עם כפייה ומכניסים הבית את הטרור, זה לא, זה משוגע מי שעושה דברים כאלה. הכל צריך להיות בחוכמה, בדעת, לאט לאט, לתת דוגמה אישית טובה, לתת לאישה להרגיש שזה כדאי לה, שהפוך היא תראה. אתם יודעים כמה אנשים שאני דיברתי איתם, הוצאתי להם טלוויזיה מהבית בחוכמה רבה, בזהירות, הם אחרי זה באו ואמרו לי תודה, פתאום יש לי זמן לאשתי, יש לי זמן לילדים, פתאום אנחנו, בוא נהיה לנו זמן, גם כל הזמן הוא בא הביתה, המוח שלו בתוך המסך הזה, כאילו איזה עבם, זה חיים, פתאום נהיה לו זמן, פתאום הוא מכיר את אשתו, בוא נהיה, נעים להכיר, איך קוראים לה? לא הכרתי עוד אחד היום, פתאום הוא מכיר את אשתו, פתאום אשתו, בעלי, ממש, ממש נעים מאוד, נעים מאוד. לא ידעת עד היום שיש מישהי כזאת בבית שלך בכלל. פתאום לילדים יש יחס, פתאום יש לך זמן. איי, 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 רבותיי, כשממליכים את הקדוש ברוך הוא לא עושים טובה לאף אחד. עושים טובה רק לעצמנו. גומל נפשו, איש חסד. אדם שעושה חסד, עושה חסד לנפשו, לעצמו עושה.